מתקרבים בחירות ואנשים עוד מתפלפלים במי אני אצביע. מה אתה שואל שאלות יש לך במי? בוחרים בשם, בוחרים בתורה, בוחרים ביראת שמיים. למי אתה לא הולך לתת את הקול שלך? לא, הוא בסדר. מי בסדר? מה בסדר? יש סיכוי אחד למיליון שהוא יעשה עבירה אחת, זה על הראש שלך. אבל להבדיל, רבותיי, כל מקווה שיפתח, כל תורה, כל לימוד תורה, כל דבר זה זכותך, כל שבת שתשמר זה שלך. אתה דן איתי עכשיו, לא, אני אוהב אותו. תתחתן איתו. מה אתה אוהב אותו? מה זה, אהבות פה? מה זה הבלבולי מוח? רבותיי, התורה בסכנה, מדברים איתך פה על הטבלה לנצרות שהמדינה נותנת לזה. אתם לא יודעים מה יש להם בארסנל שלהם. אתם לא רוצים לדעת מה יקרה חלילה ביום שלאחר מכן, אם חלילה יגבר פה כוח הליברמן הזה, כוח הרוסי הזה. האנשים האלה ששונאים את השם, אתה נותן להם יד לשונאי השם? איך אתה יכול לגשת בראש השנה? אני שואל כל אחד, רבותיי, אני פונה לכל היהודים בארץ, עכשיו אני מסתכל לך בתוך העיניים, איך אתה מסוגל להרים יד בתורת משה? להרים יד, אתה תבוא בראש השנה, אתה תקנה ספר תורה, אתה תקנה קל נדרה, והקדוש ברוך הוא יגיד לך, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי, אתה דרכת על כל התורה שלי. אתה דרכת על כל התורה שלי, אתה נתת לאנשים רעים וחטאים כוח למחוק את התורה, ואתה בא וקונה קל נדרה? מה אתה, בשביל מי אתה משקר? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, זה צריך להיות בתוך הנשמה שלך, אני יהודי. בארץ נחר, בצל הגויים, בעיראק, בפרס, בג'הנם היינו. שם נלחמנו על כל קוצו של להיות של תורה. פה לא רק שאני לא שומר, אני עוד נותן יד, להרים יד בתורת משה וישראל, לחלל שבתות, מועדי ישראל, להפריע למקוואות טהרה. להפריע לקדושה, להפריע ללומדי תורה. מה? מה קרה לי? רבותיי, אל תשכחו, אני אומר לכם עוד פעם, יום אחד מתים, ועומדים מול אבא שבשמיים, איזה ביזיון. יגיד לך, הקדוש ברוך הוא, אתה נלחמת בי, אני נתתי לך לאכול, נתתי לך לנשום, נתתי לך לשתות, נתתי לך ילדים, נתתי לך זה. ומה אתה עשית לי? ירקת לי בפנים? אתה לא מתבייש? אני אומר לכם, לא צריך גיהנום, רק הבושה שתעמוד מול אבא שבשמיים.